כי עתיד בטוח יושג רק במיגור תשתיות הטרור האמיתיות. ואלו אינן הרקטות ואינן המנהרות, כי עם הייאוש והזעם ששנים של דיכוי וכיבוש מייצרות. גם חברי התנועה הפלסטינים, כמו ג'מיל, יודעים היטב כי הכרה עמוקה בתחושת הפגיעות המתמדת של הישראלים הינה מרכיב הכרחי לא פחות בפריצת מעגל הדמים. אין פתרון שיביא, פתרון צבאי שיביא קץ לסבלם של תושבי הדרום ולחרדה האיומה שבה הם חיים, ואין פתרון צבאי למצוקה הבלתי אנושית של הפלסטינים בעזה. במילים פשוטות, עד שלא תיפטר תחושת המחנק של תושבי עזה, גם אנחנו בישראל לא נוכל לנשום לרווחה, לא לנשום בשתי הריאות. להזכיר לאלה שנושאים ונותנים בשמנו עם הפלסטינים בקהיר, שגם אם היום תושבי עזה הם אויבים, הרי שלעולם הם יהיו שכנים, וזאת רוח הדברים. השלום הוא דרך, לא מטרה. המטרה היא החיים, החיים של כולנו. הרוח הזאת, הטובה, האנושית, המחבקת, רוח השלום, ההומניות, ואהבת לרעך כמוך, הרוח הזאת תעיף אותנו למקום אחר, ואין לנו מה לפחד מהתהום, אנחנו לא נגיע אליה. הייתי מבקשת שאנחנו נהיה בשקט לדקה ונחשוב על הילדים, על האימהות, על הגברים, על אנשים שאף אחד במדיה לא ידבר איתם יותר, שלא ידברו על איך הוא היה יפה ואיך הוא היה עם חיוך נפלא. אנחנו צריכים לדעת מה זה המשפחות השכולות ואיך אנחנו יכולים לתמוך בזה שנתחיל להכיר באנושיות בצד השני. כי שנתחיל להכיר באנושיות, פשוט זה הסוף של הקונפליקט. אתם הקול השפוי, המוסרתי והמורלי לחברה הישראלית. שילמנו מחיר מאוד כבד. ותמיד אנחנו שומעים שאין פתרון צבאי לסכסוך הזה. עזה צריך להיות פתוחה, לא כלא גדול. המחסומים, הגדר, זה לא הבעיה. הבעיה לסיים את הכיבוש הישראלי לעם הפלסטיני ולאדמה הפלסטינית. זה הפיל הגדול בחדר. לצערי, לא יהיה לכם ביטחון אם אין לנו חופש. סיפור קטן לאבא בעזה, שהבת שלו נהרגה. ואני ראיתי את הדבר הזה בטלוויזיה, שהוא מרים אותה בין הידיים שלו ואומר לה, תסלחי לי הבת שלי, כי אני לא יכלתי להגן עלייך. תתארו לעצמכם, שאתם לא יכולים להגן על הילדים שלכם. איפה הגענו ולאיפה מצב שאנחנו מגיעים עם דבר כזה? אני מקווה לכולנו שאנחנו נצליח לשמור על הילדים שלנו, נגדיל אותם, ושיהיו בשלום, בשלווה, ושנראה את הנכדים שלנו גם באותו מצב, ובואו נקדם את השלום, כי אין דרך אחרת חוץ מהשלום. תודה רבה לכם.